התוכנית הזאת של התופסים כיוון נותנת המון כלים שיכולים לעזור לנו להשתלב בשוק התעסוקה המקומי וגם לקבל כלים מאנשים שעברו את אותה הדרך, למשל מנטור שליווה אותי לאורך חצי שנה, ליווי אישי. הגיעו אלינו מנחים שהעבירו בפנינו סדנאות במגוון תחומים שגם מהם הוצאתי את המקסימום, השגתי את העבודה שרציתי, אני מרוויח שכר יותר מהממוצע בשוק, אז אני ממליץ.